טוב, היום ה-13 לאוגוסט, מצב הפרויקט כרגע, זה הלובי, המעלית, ארון מים, והנה אנחנו נכנסים לדירה. פה מעל המסדרון עדיין חסר יציאה של מזגן, אמור להיות פה פתח מזגן. הנה המרפסת פה. כמו שניתן לראות, הקיר עדיין עקום. פה יש איזשהו משהו שהיריעה גלויה, וזה בעיית איתום. כאן אמור לצאת צינור של הגז, אבל אני רואה שהם פשוט סתמו על זה. גם אמור להיות פה שקע חשמל, וכרגע אני רואה רק צינור. התקינו כאן כבר תאורה במרפסת ועשו איזשהו סוג של שליחט כזה על הגג. זה המקלחת. אנחנו יכולים לראות שחסר לנו פה שקע של הבידה שביקשנו שנעשה. כמו כן, יש פה איזשהו קטע חסר בקרמיקה שכנראה הם לא יכולים לסגור בגלל שיש להם איזה צינור בולט פה. והקיר של האמפתיה. המזגן עדיין לא מותקן בחוץ, כפי שניתן לראות. עכשיו אמור להיות גם שקע חשמל הכנה לגז, ואני לא רואה אותו פה בשום מקום. פה זה חדר ילדים. נראה כמו עריכים ספייר. יש פתאום את המערכת הזאת. בחדר קולנוע אני לא רואה שום דבר חדש. פה החדר שינה.
מבט קל על מצב הפרויקט נכון לאחר. אתם רואים את הכביש שמתחילים לסלול פה. במקלחת, כמו שאנחנו רואים, גם פה אין הכנה לשקע של הבידה שביקשנו. וחדר ארונות, שגם פה הוא חדש.